שלום כולם, כאן יהיה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-28 ביוני ל-6 ביולי. פה אני מדברת על מרק השמימי שכולנו שוחות ושוחים בו, וכפי שאמרתי, החלק הראשון יהיה תחזית בעברית כמעט בלי אסטרולוגית בפנים, והחצי השני אספקטים האסטרולוגיים. אני רוצה להזכיר לפני הכל שיש קורס מתחילים חדש שנפתח פרונטלי ביום שלישי בערב בשעה 19:00 עד 10:00 כל יום שלישי, 7 מפגשים, 2,499 שקלים, ואתם מציעים תעודה, אתם יודעים לפתוח מפות אחר כך לעצמכם ולאחרות, לומדות את כל הבסיס איתי פנים אל פנים פה בבית על הספה הזאת, ואנחנו צריכים עוד שני אנשים. אז כל מי שרוצה רוצה, יאללה, זו הזדמנות אצלי בבית. וגם קורס וובינארי חדש בזום שאני אשמח שתצטרפו אליו. יש גם קבוצת מתקדמות חדשה שצריכה שני אנשים, וכמובן לייעוצים אני פנויה, תרימו אליי טלפון. אז מה יש לנו השבוע? איזה מין אנרגיה מתרחשת במרומים? אנחנו חווים וחוות כמה מעברים בשבוע הקרוב שמקצרים לנו מאוד את הפתיל, שיכולים לתת לנו להרגיש שאנחנו דופקים את הראש בקיר, שאנחנו רוצות ורוצים להתקדם אבל דברים לא מתקדמים מספיק מהר, עוד לא בשלים מספיק. אנחנו יכולות להרגיש שהמאמץ שנדרש פה הוא ארוך טווח, הוא לא קצר, שהתוצאות הן לא מיידיות כמו שאנחנו היינו רוצות ורוצים שהן יהיו, והדבר הזה יכול לפוצץ אותנו די מהר, וזה לאו דווקא הדבר הנכון לעשות. כלומר, אנחנו מאוד נעשה טוב אם אנחנו ככה נצליח לשמור את הסובלנות שלנו, את קור הרוח שלנו, לנשום פנימה, לנשום החוצה ולשחרר בזמנים הקרובים. ויש הרבה בשמיים שיכול לעזור לנו לעשות את זה. יש אנרגיה של התחדשות, יש אנרגיה שנותנת לנו הרבה אפשרויות בעצם לקחת את האתגרים הנוכחיים ולרתום אותם לטובתנו. אולם, ויש פה אולם אחד, לאורך כל השנה הזאת אנחנו נתקלים באספקטים נפטוניים, בין אם זה נפטון במרובע לדרקונים וזה נפטון בדגים שהוא מאוד חזק, ובין אם זה נפטון מרובע למרקורי שהולך לקרות. אני מצטער, את המזכירה מושגים אסטרולוגיים, אני יודעת, הדבר הזה קורה, הוא קרה כמה פעמים לאורך השנה האחרונה, הוא שוב קורה. זה זמן שקשה להאמין לאנשים, קשה להבין בדיוק מה האמת ומה לא, מי משחרר פה מידע מוטה ומי משחרר פה מידע כנה. ויש הרגשה שהמציאות היא לא מספיק נתפסת, היא לא מספיק, אפשר לתפוס אותה ולאחוז בה, שהכל אמורפי כזה וקצת מעורפל. זה היה לאורך הקורונה, זה חוזר עכשיו שוב, וזאת הפעם האחרונה, אם אני לא טועה, שאנחנו נסבול מזה בזמן הקרוב. ועכשיו לחצי השני, שבאמת מדבר על האספקטים האסטרולוגיים. ביום שלישי 29, אחלה של יום עם המון אנרגיות לצאת החוצה, לעשות דברים, לחדש את עולמנו, את ימינו, את מעשינו, לתת לעצמנו להיות מישהי שעוד לא היינו אף פעם, או מישהו. אתם לא חייבים לתת לעצמכם, אתם זכרים להיות מישהי, זה רק בחירה אישית שלי, אבל מצחיקה את עצמי. טוב, אז יום רביעי 30 לחודש, יום מאתגר מבחינה תקשורתית. מאוד לשים לב שאני מבינה ברור, ושאני גורמת לאנשים אחרים להבין אותי ברור, כי זה יום שהוא קלאסי לחוסר הבנה. יום חמישי הראשון לחודש, מאדים יעמוד מול שבתאי. זה האספקט הזה שדיברתי עליו, שאנחנו יכולים להרגיש קצת כאילו אנחנו דופקים על איזה סלע, ולוקח לנו הרבה זמן לשבור אותו לחתיכות קטנות. כל ה... הרגשה שקשה להתקדם וצריך לקחת את זה באופן אסטרטגי, שזה מרתון לא ספרינט, זה וזה נשאר כאן לפחות שבוע. יום שישי השני לחודש, יופי של יום עם המון אנרגיה, עם תקשורת טובה,
עם יכולת אפילו להתקדם בעבודה, יום טוב להיות עם אנשים מבוגרים או בסטטוס גבוה משלכם גם כן, יום שבת, יום קצת קיצוני מבחינה רגשית, הירח מרובה לפלוטו, וגם משהו של יופיטר, כלומר, אנחנו יכולים לקחת את זה למקומות מטאפיזיים, מקומות רוחניים, מקומות עמוקים, טרנסידנטליים, ואנחנו יכולים לקחת את זה למקומות רגשיים דרמטיים, פחות נשלטים. כמובן שאני מציע את הכיוון הראשון, נראה לי הרבה יותר שווה. יום ראשון הרביעי לחודש, מאדים עומד במרובה לאורנוס. זה האספקט הזה שגם שבוע לפני שבוע אחרי אנחנו מרגישות אותו, שמביא חוסר סבלנות ויכולת להתפוצץ מהר ופתיל קצר, רצון כבר להתקדם קדימה. זה בכלל יום קצת בעייתי, יום ראשון, ממש לשים לב, גם בערב, הירח מצטרף לטי-סקוור למרובה הזה, וככה יערבב שם הרגשות, מאוד מאוד לשים לב לפתיל שלנו, לאורך רוח, לסובלנות שלנו, ביום לפני, ביום אחרי, ובמיוחד ביום הזה. יום שני, החמישי לחודש, השמש משושה לאורנוס, עוזר לנו להכניס את החדש לתוך חיינו, לגדול, לחדש, ללכת קדימה, לעזוב מאחור את מה שלא צריך להיות איתנו יותר. ויום שלישי, מרקורי מרובה לנפטון, בפעם האחרונה, אם אני לא טועה, לזמן הקרוב. תחושה שאי אפשר לסמוך על מילים, חוזים, הניווט במרחב נהיה יותר קשה, מהלכים שחשבנו שהם כבר בטוחים הולכים ומשתנים שוב. והאמת מעורפלת. אז לשים לב לכל הדברים האלה, זה בערך כל מה שהיה לי להגיד לכם להיום. תודה רבה שהקשבתם, ואנחנו נתראה שבוע הבא. כאן יפיילה, להתראות.